נסענו באונייה ממרסיי. בין שאר המתנות שנתן לי אלוהים, יש גם המתנה שאני לא חולה ים. זוכרת אולי מהטיסה. אז צהריים אני הולך לחדר האוכל באונייה, שולחנות ארוכים עם מנות, על כל צלחת מונחת חתיכת עוף, ואין נפש חיה. כולם עומדים על הסיפון ומקיאים את הנשמה שלהם. אז הצוות שחבל לו לזרוק את כל האוכל, תאכל, אכלתי אחד ועוד אחד. אז זה מה שזכור לי. ועל האונייה כבר היה חוג ציוני, והיה מדריך שלימד אותנו שיר עברי. גם בגרמניה, בתנועת הנוער הציונית, אני למדתי כמה מילים. כמה שירים עבריים שלא הבנתי את המילים. אז היינו צריכים לנסוע, האונייה הייתה צריכה לנסוע אלכסנדריה, ביירות, חיפה, יפו. אבא שלי לא הייתה לו סבלנות. היינו באלכסנדריה, מלא סירות ערבים, רוכלים ערבים צבעו על האונייה מכל הצדדים. פעם ראשונה שראיתי ערבים, מאוד מצאו חן בעיניי. ואבא שלי אמר, אני לא יכול לעשות כל הסיבוב הזה, בוא נרד ביפו. אז בנובמבר 1933, האונייה הגיעה פה ליפו, עמדה בים, באו סירות כאלה גדולות עם ערבים מאוד חזקים כאלה, וירדנו לסירות. אמא שלי ירדה, סחבה אותי, לא סחבה אותי, הייתי כבר בן 10, לקחה אותי ביד, ירדנו במדרגות, ואז היה רווח קטן בין הסירה לבין הכבש של האונייה. אז הערבי אומר, זו תנועה כזאת, בצחוק, לזרוק, אמא שלי לא הכירה, הומור ערבי. נורא נבהלה, מה רוצים מהילד שלה? אוקיי, ירדנו, הגענו ליפו, נרשמנו אצל הפקידים הערבים, ואז אבא שלי רצה להיות בחיפה. וחיפה הייתה עיר העתיד, כבר אז, כמו היום. אז תל אביב לא עניינה אותו, רצה ישר להגיע לחיפה. אז כרכרה ערבית לקחה אותנו מהנמל של יפו לתחנה של אגד. התחנה של אגד הייתה שדרות רוטשילד מדרום לרחוב הרצל, רחוב הרצל 1. וחיכינו לאוטובוס. בינתיים קנינו תפוזים, היה קיוסק, כבר אז הקיוסק ההוא ברחוב הרצל, הוא בלינקו אני חושב. וקנינו נדמה לי 12 תפוזים בגרוש. ואכלנו תפוזים, אז בגרמניה תפוז היה דבר שחולמים עליו. אכלנו תפוזים, באוטובוס לקח אותנו לחיפה. מתל אביב לחיפה נסעו ככה, תל אביב, פתח תקווה, כפר סבא, טול כרם, נבלוס, ג'נין, עפולה,
עפולה, חיפה. 4 שעות או משהו. ואני כנראה נרדמתי באיזשהו מקום, לא זוכר איך הגענו לחיפה. מה שאני זוכר הוא שהתעוררתי למחרת היום במלון ברחוב הרצל בחיפה. ודבר ראשון, אני מסתכל דרך החלון ואני לא מבין מה אני רואה. ממש לפני החלון היה קיר כזה של אדמה. נראה לי נורא מוזר. עד שתפסתי שזה הכרמל, שממש לפני החלון היה מאוד תלול, הגיע למעלה. זה היה למעשה המבט הראשון שלי של חיפה.